החוב תהפוך להרבה יותר חשמל. שלום גדעון אהרון, סמנכ"ל Eurotech Communication. שלום רב, ערב טוב. אתה באמצעות הקופסה הזאת רוצה לחסוך כסף לצופים שלנו. בהחלט. תסביר איך. למעשה זאת קופסה שצריכה להיות בכל בית. בכל בית שיש בו קו... לפי דעתך, אתה מוכר את זה. לפי דעתי, בהחלט. כן. בכל בית שיש בו קו בזק. היתרון של המכשיר הזה, שבאמצעות המכשיר הסלולרי, אתה מחייג אל הקו בבית, ואחרי שניים, שלושה צלצולים, אתה מנתק את השיחה. לפני שאנחנו מסבירים איך אנחנו עושים את זה, בוא רגע נסביר למה עכשיו אתם מוציאים את זה לשוק, כי בסך הכל מדובר בפטנט, מבחינה טכנולוגית, לא בפטנט חדש. נכון. אבל עכשיו משרד התקשורת הוריד את דמי הקישוריות. נכון. מה זה דמי קישוריות ולמה זה חשוב להבין למה אנחנו משתמשים במכשיר הזה? משרד התקשורת הוריד את הדמי קישוריות, ולמעשה השיחות דרך קווי בזק או הקווים האחרים הם היום הרבה הרבה יותר זולים. אנחנו באמצעות המכשיר הזה כן מנצלים את הזולות של השיחות האלה כדי לנצל אותם לשיחות למעשה סלולריות דרך המכשיר הסלולרי שנמצא אצל כל אחד. זאת אומרת, בעצם אם אני מבין נכון מה שאתה אומר, במקום להתקשר מהמכשיר הסלולרי שלי למכשיר סלולרי אחר, שיחה שהעלות שלה גבוהה, אתה מציע לי לחייג הביתה. בהחלט. הבית יתקשר, והבית בעצם יתווך. ביני ובין הסלולרי הנוסף, ובעצם אז אני משלם רק עלות של שיחה קווית. מקווית. נכון, בהחלט. אתה משלם את העלות של השיחה הקווית. במקרה הטוב, היות ויש לך חבילה של שיחות, זה מה שיש בתקשורת היום בכל הערוצים, 1,000 דקות, 500 דקות לכל הערוצים, כולל הסלולריים, לפעמים השיחות יוצאות עד כדי חינם. זה במקרה שיש לך את הדיל הנכון, לא בהכרח זה תמיד חינמי. בוא נראה איך זה עובד, אוקיי? אוקיי. יש לנו כאן מכשיר טלפון. כן. שהוא סלולרי. אנחנו כאן בירושלים, כן, באולפן הטלוויזיה. אנחנו נרים טלפון לקו בזק שנמצא בראש פינה. איפה שנמצאת החברה שלכם? בחברת יורוטק בראש פינה. אתה מרשה לי לחייג? בבקשה. ואז הנה, אני מחייג את המספר שלכם, שמתחיל ב-04, ואני מחייג. מה קורה עכשיו בזמן שאני מחייג לראש פינה? תסביר לנו. בזמן שאתה מחייג לראש פינה, השיחה מגיעה אל המכשיר הזה. כן. שהוא למעשה מחובר לקו בזק בבית. אתה סוגר את הטלפון לאחר שניים או שלושה צלצולים, ואחרי כמה שניות... הנה, אנחנו שומעים את זה מחייג. אוקיי, תן לו עוד צלצול אחד. עוד צלצול אחד? תסגור את הטלפון. סגרתי. סגרת את הטלפון. אנחנו מן הסתם בשניות הקרובות נקבל צלצול. צלצול בחזרה. צלצול חוזר, זה נקרא קולבק. זה בעצם המערכת מתקשרת אלינו. המערכת אליך, בבקשה. בבקשה. המערכת מתקשרה אליך. הוא מתקשר אלינו. אתה פותח את המכשיר. פותח, כן. עונה לשיחה הזאת. עניתי. אתה מקבל דיילטון למעשה, אתה שומע דיילטון? יש לי דיילטון, אני מחייג עכשיו מספר. אתה מחייג מספר, יכול להיות סלולרי או אחר. מחייג סלולרי במקרה הזה. אני מחייג למאיה, המפיקה שלנו, אבל אני לא אגיד את הטלפון שלה בטלוויזיה. נכון. אני צריך לעשות סנד בסוף? לא, ללא סנד, כי החיוג הוא דרך קו בזק. אוקיי, קיבלת מוזיקה. כן, אנחנו ממתינים. ועכשיו יש לנו צליל. ויש לך צליל למאיה. אתה עוד לא יודע, עוד לא ענתה. מאיה? מצוין, מה שלומך? אני ממש מתגעגע. עוד מעט נתראה. את יודעת שאנחנו מדברים עכשיו דרך ראש פינה? דרך קו בזק שנמצא בראש פינה. אוקיי, הספיקר של הדבר הזה, מאיה, להתראות, תודה על העזרה. ביי ביי. הספיקר פחות באיכות גבוהה. עוד פעם, אנחנו חייגנו לראש פינה. מה יש בתוך הקופסה הזאת שעושה את זה? בתוך הקופסה הזאת יש כרטיס אלקטרוני, ויש תוכנה שהיא תוכנה מיוחדת ליורוטק. אנחנו פיתחנו את התוכנה הזאת. בין יתר המוצרים שלנו, יש לנו גם את המוצר הזה, ומה שעושה את כל החלוקה של השיחות למעשה, זו תוכנה שלנו שנמצאת בתוך הקופסה הזאת. הבנתי. עלות לצרכן, כמה זה אמור לעלות לדרך? מאות שקלים, משהו בסביבות 500-600 שקל לצרכן, והוא חוסך את זה בחודשיים או שלושה של שיחות. אבל מצד שני זה בכל אופן תהליך קצת. זאת אומרת, אתה מתקשר, זה צריך לחזור, זה לא הדבר הכי מיידי. איתי, אבל אתה צריך לדעת שאתה שוכב בחוף הים, לא בימים האלה, אתה שוכב בחוף הים, ואתה מחייג למעשה לאן שתרצה, דרך הקו בזק שלך שנמצא בבית. קו קווי, נכון? זה יכול להיות גם קו של הוט, זה לא איזה סיכון. הוא יכול להיות גם קו של הוט. החיסכון הוא חיסכון משמעותי לצרכן,
אמנם יש את הדבר הזה במרכזיות גדולות, מרכזיות, בלי שמות של מרכזיות, אנחנו לקחנו חלק קטן כן מהמרכזייה ושמנו אותו למעשה כדי שזה יהיה לכל אזרח בבית. זה עכשיו לצרכן הפרטי. זה יהיה לצרכן הפרטי מוצר שיחסוך הרבה כסף. יפה, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה, ערב טוב.